מגע קסם. אז שוב שלום לכם, צהריים טובים, חלק מכם היו כאן בבוקר, חלק הצטרפו עכשיו. אז אני אציג את עצמי שוב, אני לילך רוזנברג פרידמן, אני ראש המחלקה ללימודי ארץ ישראל וארכיאולוגיה כאן בבר אילן, בבניין הסמוך, ואני מאוד מאוד שמחה לקחת חלק ביום הזה גם כראש המחלקה אבל גם באופן אישי. פעולה באמת מבורך, ובמיוחד אני שמחה לקחת חלק בדיון הספציפי שכאן לפנינו. אני היסטוריונית חברתית, והדיון שנעסוק בו בזמן שעומד לרשותנו הוא בהחלט בעל חשיבות חברתית מאוד מאוד גדולה, מעבר לחשיבויות הנוספות שיש לו. היה מרתק עד כה, אני בטוחה שגם הדוברים שיהיו כאן עכשיו יוסיפו לרתק אותנו. אחד הדברים שמאפיינים את המחלקה שלי הוא באמת החיבורים ויחסי הגומלין שיש בין ההיסטוריה לארכיאולוגיה, לסוציולוגיה, לפוליטיקה, לדת, לחברה, ובעצם כל הדברים הללו שזורים זה בזה, כשאנחנו מדברים על ארץ ישראל בכלל, על ירושלים בפרט, ועל הכותל עוד יותר בפרט, והחיבורים הללו הם במוקד הדיון שלפנינו. אני רוצה אבל באמת בדקה, דקה וחצי ככה, ליישר קו ולהבין על מה אנחנו מדברים, כשאנחנו מדברים על הכותל ועל מתווה הכותל. אז מנהרת הזמן מאוד מאוד זריזה, טוב, עיר דוד, הכותל עוד לא חלק מהסיפור הזה, ממשיכים הלאה, זה ממש ככה ביאף, בית המקדש הראשון במחצית המאה העשירית לפני הספירה, שלמה המלך בונה, הלאה, חרב בשנת 586 לפני הספירה, גלות בבל, וימי הורדוס בעצם מכאן מתחיל הסיפור שלנו, הסיפור של הכותל, כאשר הורדוס משפץ ועם מפעל הבנייה הגדול שלו בעצם מקים ארבעה כתלים מסביב להר המוריה. ואנחנו מדברים על הכותל המערבי, וראינו את זה גם במושב הראשון שהיה כאן, מהו הכותל המערבי, אתם רואים הצד מערב, החלק הדרומי, כן, זה פחות או יותר האזור של הכותל, של, אתם רואים פה רובינסון, הקשת של רובינסון, מצפון לה נמצא בעצם הכותל המערבי, בין, כן, מצפון לקשת רובינסון ועד לווילסון, כן, קשת ווילסון. אני דרך אגב מודה מאוד לדוקטור עמית דגן מהמחלקה שלי שהעביר לי את התמונות, זאת לא התקופה שאני מתמחה בה, אז בשביל המהימנות. בתקופת המרד הגדול, בשנת 70, חרב בית המקדש, הגלות, באדריאנוס הקיסר, במאה השנייה לספירה, בונה מקדש אלילי על הר הבית, שהוא המרכז של איליה קפיטולינה. בתקופה הביזנטית בעצם, הר הבית, או אם אנחנו מסתכלים מפת מדווה או מקורות אחרים, המקדש או השרידים שלו לא מופיעים, אין בעצם איזשהו ציון משמעותי שאנחנו יכולים לראות בתקופה הביזנטית של איזשהו אזכור לבית המקדש שהיה. בתקופה המוסלמית, כמו שראינו גם במפגש הקודם, נבנים המסגדים, או ליתר דיוק מסגד אל-אקצא וכיפת הסלע, בתוואי של הר הבית. התקופה הצלבנית עוד נדאג הלאה, אין תיאור של מבנים מצד המערבי של הר הבית, יש התייחסות פה ושם למבנים המוסלמים שנמצאים. מפאת קוצר הזמן, אני באמת לא ארחיב את הדיבור, בוא תמשיך. עוד אחד. התקופה הממלוקית, כאן אנחנו יכולים פשוט לראות את רובע המוגרבים, נמצא ממש, כן, אם אני אעלה לכאן, רובע המוגרבים שאותו אנחנו מכירים בעיקר בהקשר של הריסתו ב-1967, על מנת ליצור את הרחבת הכותל. התקופה העותומנית, או המאה ה-16, היא בעצם המאה שרלוונטית לשיח שלנו בעצם, כי מהמאה ה-16 אנחנו עדים להתקדשות של הכותל המערבי. זאת אומרת, התייחסות לכותל המערבי כאל מקום בעל ערך בפני עצמו, כאל מקום בעל ערך מקודש. לפני כן לא הייתה התייחסות לכותל. פה ושם, בנימין
מתודלה מתייחס למו מזכיר, או במשנה מזכירים, אבל לא מזכירים את זה כמקום מקודש בפני עצמו, כי כמו שראינו, זה היה קיר תומך בהרחבה הזאת שהורדוס עושה בבית. וזה משפיע כמובן גם, זה נובע גם מכך שמגיעה אוכלוסייה יהודית לרובע היהודי, נוצר גרעין של הרובע, הקרבה באמת לקודש הקודשים, והמקום הזה מתקדש יותר ויותר. תעבור עוד הלאה. אלה תמונות באמת מהמאה ה-19, ואני הבאתי בעיקר את שלושתן, אבל יש לנו עוד תמונות, תמונות שמראות את הנוכחות האנושית בכותל, שהיה אז באמת סמטה, אנחנו תכף נראה את זה במבט מלמעלה, אבל אנחנו רואים כאן, וזה כמובן חלק מהדיון, נשים וגברים יחד. והתמונות הללו של נשים וגברים יחד מעוררת באמת שאלה, שאלות שרלוונטיות גם להיום, שאלות שרלוונטיות לעזרת ישראל, שרלוונטיות למחיצה, ורלוונטיות בכלל למהו הכותל. מה זה? זה בית כנסת? אם זה בית כנסת אז איך? האם זה לא בית כנסת אז למה מתייחסים אליו כאל בית כנסת? שאלות שאנחנו בוודאי נעסוק בהן. תמונות מ-1917-1918, אנחנו יכולים לראות היטב את הכותל כשצמודים לו המבנים של הרובע המוגרבים. הלאה, זאת עוד תמונה שוב שמדגישה את אין מחיצה בכותל, ותקופת המנדט הבריטי היא תקופה שבה הכותל, החשיבות הלאומית שלו הייתה כמובן עוד לפני כן, אבל בעצם הוא הופך להיות סמל לאומי משמעותי עבור רבים, גם עבור יהודים שאינם דתיים, והוא עומד במוקד של סכסוכים או של אלימות בין יהודים למוסלמים. זאת תמונה שאני אוהבת מ-1931, כי בעצם מראה מלמעלה את האזור המערבי של הר הבית, מה שמסומן בצהוב, זה בעצם הסמטה של הכותל המערבי ורובע המוגרבים. כמובן זה מקום בעל חשיבות לאומית, הוועדה האנגלו-אמריקאית לענייני ארץ ישראל מבקרת בכותל, ובמלחמת העצמאות הרובע היהודי נופל בידי הירדנים, העיר העתיקה נופלת בידי הירדנים, וחייל ירדני מאייש את הכותל עד שנת 67. ושנת 67 היא בעצם נקודת המפתח לדיון בכותל. כי אם נעבור, פה אנחנו רואים באמת את הרס בשקופית הקודמת, הרס הרובע של המוגרבים בשביל ליצור באמת את הרחבה, וחפירות ארכיאולוגיות במקומות שניתן לחפור בהם. מ-1967 אנחנו רואים בעצם באזור את השינויים הפיזיים הדרמטיים שמתחוללים עד עצם היום הזה, והם בעצם מבטאים שינויים חברתיים. אנחנו רואים איך מתחולל מעבר, ואני בכוונה לוקטת פה קצת בלשון אולי פרובוקטיבית בשביל הדיון, יש לנו כאן מעבר מהכותל שהוא שריד לבית המקדש, לכותל שהוא בית כנסת אורתודוקסי סלש שטיבל חרדי, או מה זה בעצם הדבר הזה ולמה קורה המעבר הזה עם המחיצה, עם התפילות. והרבה מאוד שינויים התרחשו בכותל בשנים האחרונות, שינויים פיזיים ששוב הם ביטוי של תפיסות חברתיות, וחלקם, עוד לא, רגע, חלקם באמת במוקד של סערה ציבורית. מתווה הכותל מכונה רחבת המריבה, פולמוסים מאוד מאוד נוקבים, אבל לא רק מתווה הכותל, למשל ההגדלה או הרחבה של עזרת הגברים על חשבון עזרת הנשים, וכל מיני שינויים כאלה, דברים שקשורים למחיצה, ובגלל התפיסה של בית כנסת, ותקנו אותי או תקן אותי הרב אחר כך אם אני טועה, מעלים בקודש ואין מורידין, בעצם אי אפשר לשנות, או יש מגבלויות על שינויים, וגם ולהחזיר את המצב לקדמותו, זה קצת אחר. אז יש דברים קטנים כמו להעמיד את המחיצה, כשהברגים פונים לצד של הנשים והצד היפה פונה לצד של הגברים. זה לכאורה דבר קטן, אבל כמובן הוא מבטא גם תפיסת עולם, ואני הולכת בעקבות עידית, היא אמרה, צריך להגיד את מה שאנחנו חושבות. אז נתת לי ככה לגיטימציה. אבל לא, זה באמת דבר קטן, אבל הרחבת גודל, כן, או הגדלה של הרחבה של הגברים על חשבון רחבת הנשים, יש לזה משמעות, וכמובן מתווה הכותל. אחד הדברים, ועוד תלחץ,
עזרת ישראל, זאת באמת, זה אחד מהשינויים הפיזיים שמתחוללים בשנים האחרונות. זה בעצם רחבת תפילה מעורבת, היא מיועדת, אין בה מחיצה, והיא מיועדת למי שרוצה להתפלל או להגיע או להתחבר לכותל מבלי להישמע לכללים האורתודוקסיים, וזה נמצא דרומית לשער המוגרבים, בעצם בין שער המוגרבים לבין קשת פרק. קשת רובינסון, בוא תעבור הלאה. הסמל הזה של אחדות, אומר ראובן ריבלין, נשיא המדינה, כשהוא נפגש עם יהודי ארצות הברית, הפך לסמל של מחלוקת ואי הסכמה, וזה גורם לנו כאב רב. וזה בדיוק מה שאנחנו רוצים לעשות כאן עכשיו, לא לגרום כאב, אבל כן לחטט בפצע, ולנסות גם להבין מה היה, מה קורה עכשיו וגם לאן פנינו. אז את זה אנחנו ננסה להבין את העבר והעתיד סביב הכותל ומתווה הכותל, את החיבורים בין ההיבטים החברתיים, הדתיים, ההיסטוריים, הפיזיים של הכותל די היום, בעזרת האורחים המכובדים שלנו, הרב יובל שרלו, שמלמד במדרשה לנשים כאן בבר אילן, אבל הוא הרבה מעבר לזה, גם אחד מרבני צוהר, פעיל ציבור, אפשר לומר, מאוד בולט בשיח הציבורי, והגברת לאה אהרוני, ששאלתי אותה איך להציג, אז היא אמרה, כמעט התבלבלתי ואמרתי, שבוע שארגון נשות הכותל, אבל לא, זה נשים למען הכותל, ואני בטוחה שיש לך עוד כתרים נוספים, אבל לא סיפרת לי. אז אנחנו ננהל כאן דיון מעניין. כשחשבתי באמת שהשאלה הראשונה שבה אנחנו נדון, ורק לשם זה אנחנו עוד באמת נשתמש במצגת, זה הכותל. מה זה הכותל? ההגדרה שלו, התפקיד שלו, המגבלות שלו. האם זה בית כנסת אורתודוקסי חרדי, או אנחנו יודעים שבכותל עושים גם השבעה של גבעתי, ובכותל מציינים את יום הזיכרון לחללי צה"ל, האם זה בית כנסת? בכותל שמו תערוכה של מכוניות פרארי, הרב רבינוביץ' רב הכותל אמר, זו טענות תמימה לבקשה לאפשר חנייה למספר דקות בשעת בוקר מוקדמת, בשל סיור בירושלים שערכו חברי הנהלה בינלאומית של יצרנית הרכב, שר הדתות דוד אזולאי, זכרו לברכה, אין כל מקום לצוגות ראווה במקום קדוש כזה, אז אני חושבת שזה משהו שככה מקצין את השאלה, האם מקום קדוש, האם מקום לאומי, האם בית כנסת אורתודוקסי. בבקשה, הרב שרלו, אתה מוזמן להתייחס לנושא הזה. אתם מוזמנים לבוא לפה? לא, אני אתייחס אחרי זה לשיקופיות, בסדר? תעשה בינתיים.